בוא נזכר קצת בקונטקסט של מה שהיינו ומה ראינו בוועדה הזאת בקשר לבנקים בשנה האחרונה, וחשוב לי אדוני היושב ראש להדגיש את זה, כי רק מאיתנו תבוא הישועה, לא מהאנשים שמשתתפים בדיון הזה. אנחנו עברנו שנה עם ריבית C של כל הזמנים. הבנתי את המשפט הזה. אני תכף אגיד לך למה אני מתכוונת. שאני רוצה שמי שיעשה כאן מעשים ויניע לפעילות, זה אנחנו, חברי הוועדה. זה מה שעשינו קודם. נכון, לא עשינו. אז תכף, עשינו דיונים. עשינו דיונים, לא הבאנו לתוצאות. אבל יש הצעת חוק שלך. נו, ומה שווה הצעת חוק? אבל לא נתנו לנו להתקדם. אם היא לא מחוקקת. עם כל הכבוד, אי אפשר היה להעביר את זה. אז בוא, אז תן לי להשלים. אני חושבת שאנחנו, שנייה, זה מפריע. בואו נזכר בבקשה רק בקונטקסט של השנה שאנחנו עברנו. אנחנו עברנו שנה שבה בעצם הריביות במדינת ישראל הן ריביות C. עשינו כמה דיונים על הנושא הזה בוועדה. אם אתה זוכר, בינואר הגיע המפקח הקודם והסביר לכולנו שאין שום בעיה. אין אפילו רווחי יתר, אין שום דבר. גם נתונים, דרך אגב, לא היו לו. בכלל, מפקחים על הבנקים אוהבים להגיע לדיונים האלה בלי הרבה נתונים. אז בואו נדבר על הנתונים, כי אחרי מאמצים גדולים שלנו, רשות התחרות הגיעה לכאן, אדוני היושב ראש, ופרסמה מסמך, כן, ביוני, שלפי נתונים ממרץ 22 ועד פברואר 23, כן, זה 7 חודשים עברו מאז. לפי הבדיקות שלהם, הבנקים הרוויחו על חשבון הציבור ומשקי הבית הקטנים, 4 מיליארד שקלים, אני חוזרת על המספר הזה, 4 מיליארד שקלים, לא כולל אפילו עסקים קטנים. זה מסמך פורמלי, מסמך שערכו אותו, כלכלני רשות התחרות שישבו פה והציגו את הבדיקה הזאת. אחרי הבדיקה הזאת קיבלנו הכרזה שרשות התחרות מתחילה בפעם המי יודע כמה, בדיקה על הכרזה על הבנקים כקבוצות ריכוז במדינת ישראל.